שלו. יאללה, יאללה. עופר, בוא. זוב, אנחנו מכירים אותו! סבר, דבר אליו. צחי, עופר, נעים מאוד. נעים מאוד. אנחנו מהמרוץ למיליון. עוד זאת לא. אומרת, עוד לא. אנחנו כל מה שאתם מחפשים. אנחנו מצחיקים, אנחנו רבים, אנחנו עושים פדיחות. תן לנו 2 דקות, אנחנו מראים לך מה אנחנו שווים. טוב, טוב? לא טוב? טוב. גם טוב. טוב. יאללה, אתה בא? בוא. זה מחנה האימונים שלנו. בחודשים שאנחנו מתאמנים לקשיים שאולי ניתקל בהם במרוץ למיליון. כל אחד יתמודד עם החולשות שלו. בוא תצטרף לתחנות שנעשה היום. קדימה. למען המרוץ למיליון. חכה רגע, אל תלך. עד עכשיו אולי השתתנו, אבל חשוב לי להדגיש דבר אחד. הכי כדאי לכם לקחת אותנו. אנחנו טובים, אבל לא מושלמים. ובדיוק בגלל זה, אנחנו הכי מתאימים לכם. החמצתי משהו? לא, ממש לא.